הכי חשוב לי לקדם בכנסת הזאת זה שלום, שלום בינינו לבין הפלסטינאים ושלום בינינו לבין מדינות ערב, ומיד אחר כך להבטיח את היסודות הדמוקרטיים של מדינת ישראל. חשוב לי מאוד שמדינת ישראל תהיה דמוקרטיה. הייתי רוצה שבסוף הקדנציה הזאת שלנו בכנסת, יותר אנשים בארץ הזאת יחושו שהם שווים לאחרים, הם שווי זכויות.